והערב אנחנו מבקשים לצאת למסע בעקבות היהודים האבודים. 2,700 שנים חלפו מאז הוגלו מכאן עשרת השבטים. באזור נידח שבצפון מזרח הודו חיה קהילה ששימרה סממנים יהודיים וחבריה מייחסים לעצמם קשר ישיר לשבט מנשה האבוד. במשך כמעט 3,000 שנה הצליחה הקהילה הזאת לשמר בקושי רב רמזים למסורת ולסממנים יהודיים, מילה, שחיטה, פסח. ב-20 השנים האחרונות התחדש הקשר בין השבט האבוד למדינת ישראל, ומאז הם עולים ארצה מן הכפרים הנידחים שבדרום מזרח הודו. כתבנו רואי שרון ליווה בחודש האחרון מאות מבני הקהילה, ועשה איתם את כל הדרך הארוכה מהכפר עד לארץ המובטחת. היהודים האבודים, הפרק הראשון, הנה. התרגשות גדולה אופפת הבוקר את הכפר הקטן צ'רצ'נפור שבגבול הודו בורמה. בעוד דקות אחדות ייקח האוטובוס הקטן הזה 50 מבני המקום לנמל התעופה הקרוב. בלילה הם ארזו את החיים לתוך שתי מזוודות שנקנו במיוחד. הנה הם נפרדים מהשכנים. ועוד כמה שעות יגשימו את חלומם ויעלו לארץ ישראל. בתמונות האלה מסתיים פרק של 2,700 שנים בתולדות קהילה עתיקה המזוהה עם בני שבט המנשה. שאת סיפורם נביא כאן מיד. שדות האורז הירוקים שבצפון מזרח הודו הצהיבו בתחילת החודש ונקצרו בעבודת כפיים של הכפריים. הנשים קוצרות, הגברים חובטים, והגרגירים נערמים על משטח מיוחד. כל המשפחה מתגייסת למלאכה, זקנים וצעירים. From the culture, the customs that we come on to and pass it on to that our forefather did for us, that we are all Bnei Menashe, that we pass it on from one generation to the other. And then still today we have many customs that we follow, which are related to the Bnei Menashe. גלית סינגסון משתייכת גם היא לבני שבט המנשה, גרה במדינת מניפור, אבל מרגישה שייכת למקום אחר. India. It's a beautiful country, but then we are not content because we long for Zion since ages. So our land is Israel, not here. בינתיים גם היא עסוקה בקציר האורז. היא תעלה לארץ, אולי בסיבוב הבא. Our willing to go to Eretz Israel is so much that every time I lit Sabbath candles, I pray to Hashem that may this be the last candle that I lit here in Hodu. יש קהילות ברחבי העולם שהם בעלי זיקה היסטורית לעם ישראל. יש לנו כאן הזדמנות לחזק את הקשר עם צאצאי העם היהודי ברחבי העולם. הקשר לעם היהודי שהתחדש קצת אחרי הקמת מדינת ישראל חיזק גם את שמירת המצוות והמנהגים על פי ההלכה האורתודוקסית. במרכז הקהילתי שבכפר מתכוננים לשבת, שניים מהגברים נשלחים למאפייה שבשוק
לקנות חלות שהוזמנו במיוחד. בנקת ברד אורדר כנאי וואמו, מוי פן קלאק סומו. סום תומנטה, נקת הוא היה. מוי פן, איצי דנה תן לאודי. תן לאודי כשצומע פיסה תן עד לאודי. קט לאודי שגיגי לו, מוי קטע אומי. דאגו בנגזע תן קנאק תהי דיוואם לי. עד לאו מה? עד לאו מה בונה. 35 minutes. 35 minutes, come on. 35 minutes. Why 30 minutes, can I do? A bread to Kitailo. אצל משפחת טונונג, חלום העלייה לארץ עומד להתגשם, וההתרגשות בשיאה. When we know that we are being selected, we are overwhelmed, we are speechless. We still can't believe that we are living finally. All our dreams, all our wishes will be complete the moment we reach there. We may be born here, but Jerusalem, it's in our head. חצי שעה לפני כניסת השבת, הם מתכוננים להדלקת נרות בפעם האחרונה בהודו. Next time we are going to light in Jerusalem. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיך וציוונו להלל שבת. אמן. לשבת קבע, אנוכי הפן, נמתום סעזיין. נגם סיין טובה, דתי דינה, כאין כאן ואנם פויטה סעזיין. היא כנוסי הדין, כמותי כתה תנגז. לשבת נימנה לא קייה, ועזינה. סנדי נציינה, נגם סיין טובה, נכון דין כהיבה. דם תאמן הוא דינין, נמן פויטן. אברהם, לסב. Kop hasil, kalau sen zala, gam sen tholam, mana orang dikayu. Nang man neban tharang puya, ini kata pa negam sen thowa. Nang man itu ibang, nang man hujang le. Hingga matun kali ngalai, tak kitung dita, naute salama, kita untalua. הבת הגדולה מרים, אחות במקצועה, יודעת את התפילות ואת המנהגים, וכמו כולם בקהילה, גם לה אין שום ספק שהיא נצר אבוד של העם היהודי. Everything we practice here is quite similar to the people of Israel. Shalom, shabbat, shalom. So we are ready to go to our hometown. We are packing. אז איך התגלגלו צאצאים של העם היהודי עד לצפון מזרח הודו? במאה השמינית לפני הספירה הוגלו בני שבט המנשה על ידי ממלכת אשור. הם נדדו מזרחה עד שהגיעו לסין. משם, על פי האגדה, גורשו על ידי מלך אכזר והמשיכו להודו. Ever since our great grandfathers, okay? They consider themselves that they are the son of Menashe. How? Why? Because whenever there is a storm or heavy rainfall, they would recite saying that, storm, please come down. We, the son of Menashe, are in the house. It carries on. They consider themselves as the son of Menashe, but they don't know from where, because since they are illiterate and they don't know any connection, but they know that they are the son of Menashe. במהלך הדורות נישאו בני ובנות השבט לבני שבטים מקומיים, ועל פי ההלכה הם אינם מוגדרים יהודים. אבל עקשנות ואמונה מצידם בליווי עמותת שווי ישראל, העמותה שמארחת גם אותנו, הביאה את מדינת ישראל להכיר בהם. הרב הראשי לשעבר שלמה אמר קבע שהם חייבים בגיור, ועלייתם לארץ נעשית בטפטופים כבר יותר מעשור. טוב, כל האזור פה מלא שבטים, ולכל אחד יש מנהגים מאוד מאוד מיוחדים. איך החלטת שדווקא השבט הזה קשורים איכשהו לעם היהודי? טוב, זה לא אני שהחלטתי. זה הזהות שלהם. זה תמיד הייתה הזהות שלהם. אני אוהב את האנשים האלו. אני רואה בהם
אחינו, אני בהחלט מאמין שהם מעשרת השבטים. שוב, אין לזה הוכחות חד משמעיות. אבל אחרי כל מה שאני למדתי כאן וראיתי כאן, אני השתכנעתי שמדובר כאן בשבט אבוד של עם ישראל. ברוך הבא בשם אדוני. ומה מזוהה יותר עם העם היהודי מאשר הטקס הזה? הם גם כן המשיכו להקריב קורבנות עד לפני כ-100 שנה. גם קורבנות מקריבים בשבטים אחרים, מעמים אחרים. זה נכון, אבל כשמסתכלים על הפרטים הקטנים, על הדרך שבו הם הקריבו את הקורבנות, אתה רואה סממנים יהודיים מובהקים. לגור כליהו, גולחדים. בשנה להקים אוהי הושקה נהילן. כפותו תמפו נהיל, כפותן בול, כפותן שיפלה כפתן בול, כפת שיפלה כמן, כאו תמפו כנקן בול. לטקס הקרבת הקורבן שהיה נהוג בקהילה בכל חג פסח, הוזמנו כמה שכנים ובני משפחה. אקן שקה בול, כלצו כולהן. אקום שאהי, פוטיה פאטיה כנעה כפלטה, תותן דנאי, קומכן לבי כאל, כלצו כולה, כאיתו בול בול כולהן. תבעי צ'ון כבול פאהן, אסונה כהן פאהן פשן כפיהן. הגבר המבוגר הזה צאצא למשפחת כהנים, שוחט את התרנגול ומכסה את הדם באפר על פי הציווי היהודי. יתן אמתן צלמים מוציצו דם תינה תלהו תינה לתינה התינה הו אינפילינג ואתה מאכו מאצונה איצוי כבוי רגי. סגולותיה של משפחת הכהנים ידועות ברחבי האזור, וגם המשלחת שהגיעה מהארץ המובטחת זוכה לקבל ברכה. כן, בלס מי פליז. אמא, קיונג פטני בו אין פיטר. פיטר. אמין. יון נים, יל הים יון לאו. נים. רוי, רוי. רוי. רוי, רוי. רוי, רוי. רוי שרון. רוי שרון. רוי, רוי שרון. רוי שרון, ג'רוזלם. רוי גון שלם, כפה מהלאי נגפה. פטני פטני בו אין לנג, נגן יום עבא מן יום שיהן פויקי דין דין, יום מן פטני פטני כאן בו אין. קטניה, קטניה. קטניה, קטניה, אבא הוא. קטניה, בן מנשה. וגם טקס קורבן הפסח, כמו כל טקס יהודי בקהילה, מסתיים לצלילי ההמנון העתיק הזה, שנכתב לפני מאות שנים, ומספר על הכיסופים לציון ועל האח הגדול יהודה, שיחזיר את השבט האבוד מהגלות. איש שרון המבורך, שלום. ראינו את התמונות ומאוד מרגשות, ודאי גם הביקור שם. בעצם אבל אין מחקר חד משמעי שקובע שאנשים האלה הם צאצאי היהודים, שהם באמת בני המנשה. על סמך מה בעצם אפשר לקבוע את זה באופן ודאי או ש... אי אפשר לקבוע את זה באופן ודאי, אבל תשמעי סיפור. בשנת 1948 התגלגלת לשם השמועה על הקמת מדינה חדשה לעם היהודי. הם הבינו מזה שהמשיח הגיע, הם כבר התחילו להרוז את המזוודות, לפחות חלק מאותם זקני הכפר. והתחילו לצעות לכיוון מערב, והם חשבו שעוד רגע מגיע אותו משיח ואוסף אותם חזרה לארץ הקודש שממנו הוגלו לפני 2700 שנה. ואז הם הבינו שהמשיח קצת מתעכב, כמו שאנחנו יודעים, עדיין לא הגיע. אז הם חזרו לכפר, חלקם נתקעו באזור קלקוטה. בשורה התחתונה אין דרך לקבוע, אבל הזהות שלהם יהודית, ואני חושב שזה לא חשוב, הם קשרו את גורלם עם העם היהודי, אפשר לראות להם בעיניים כמה הם קשורים למנהגים ולמסורת,
והם עולים, אין הרבה מאוד, יש סך הכל עוד 6,000 שם, בערך 1,000 בארץ. לא סיפור כזה גדול בשביל מדינה. גם בלי משיח אפשר להגיע לארץ ישראל, רואי, תודה. ומחר, בפרק השני, המשך המסע בדרך לארץ המובטחת. זה מחר. זה היה רק עניין של זמן, הכישלונות...